חבר'ה, לפנינו מבצע מאתגר. המטרה שלנו היא להעלות את האיכות הרוחנית. השטח נקי לכאורה, אבל בפועל ייתכן שניתקל בהתנגדויות. קיבלתם? כן, המפקד. יותר בקול. כן, המפקד. יפה. אז אנחנו מתחילים ליישר את השטח מלמטה, מהגיל הצעיר. יאקי, אתה מפקד חוליית תלמוד תורה. חבר'ה, אתם מגיעים לשטח. דבר ראשון, מרססים את השטח בקפסולות של אהבה. אמיתית, לא מזויפת. אנחנו בונים תוכנית איכותית שמצד אחד תספק את הצורך של מסגרת לילדים בשעות אחר הצהריים, ובמקביל תיתן מענה רוחני ראוי לדור העתיד שלנו. ברור? שימו לב, זו גזרה מפתיעה, כי לכאורה אין בה צורך. עיר העתיד אמרנו, אבל הנתונים מהשטח מגלים לנו תמונה אחרת לגמרי. בקיצור, כולם, לא משנה איפה הם גרים, זקוקים לחסד. קדימה, יוצאים לדרך. ברוכים הבאים, תכירו, זו הגזרה הבאה. הפעם, המשימה יותר פשוטה ממה שאתם חושבים. כאן צריך בעיקר לא להפריע. קבלו את הפעילות הנשית של הגרעין. רציתי לסגור נופה של שני לילות לנשים שלנו. אנחנו נגיע בערב אחרי סיור ארוך, אז שיהיה מים חמים. ריקי, שומעת? תשלח לי בקישור לטבלה של הבישול, לילדות. כן, כן, אני רוצה גם להשתפץ. מה, לא שמעת? הנה ילדה, כן, ילד רביעי. את רוצה לשאול על הקורס של הדרכת קלות? כן, כן, זה מיועד לכל הגילאים, אם את נשואה כמובן. אז מה את אומרת? אני רושמת אותך. את שומעת? יש אירוע עם הרבנית ימימה, כן, עוד אחד, כמו בפעם הקודמת היה מדהים. את באה? גם חנה, ורינה, ודינה, ומינה, ושתגיד לבת שלה ולאחותה, וגם לשכנה, בפעם הקודמת היא ממש נעלבה שלא קראנו. את חייבת לבוא, זה יעשה לך רק טוב. אוקיי, יש למישהו שאלות? כן, המפקד. דבר. מה להכניס לפקל שלנו? שאלה מצוינת. תקשיבו טוב. שיצרב לכם חזק במוח קודם כל, סבלנות ואורך רוח. דבר שני, חובה להצטייד ביכולת הכלה. בלי שיפוטיות, בלי התנסות. באנו פה לתת. והכי חשוב, לא לשכוח חיוך רחב על הפנים. ברור? כן, המפקד. עכשיו תקשיבו טוב, אנחנו מגיעים ללב העניין, בלעדיו שום דבר לא יחזיק. מדובר על תחנת הממסר העיקרית שאליה אנחנו מגיעים כדי להתאם. כל אחד חייב להגיע לכאן לפרק זמן מסוים, קצר או ארוך, אבל חייב להגיע. באים, מתחברים, מקבלים כוחות, מבינים בשביל מי ומה אנחנו כאן. וזה לא רק אתם, זה ערוץ שפתוח לכולם כל הזמן. זה לב העולם.